אבא שלי, הוא נהרג בהפגזות על ירושלים, הוא חטף רסיס ברקה והוא נהרג במקום, זה היה מול העיניים שלנו. הוא היה אז בתפקיד של משמר העם, מה שנקרא. בחיים שלו הוא היה איש שהוא היה מתעסק בעבודות מוזייקה, היה מייצר מדרגות, לבנים ושייש למטבחים, כי הורים בזמנו לא היה כמו שהיום השייש, הוא היה עובד. ואח שלי שהיה אז בן 16-17 היה עובד איתו ביחד. ואז את הלימודים שלו היה, האח שלי היה משלים את הלימודים על ידי שהוא הורה ערב. וככה הוא התפרנס עם האבא. ומה שאני זוכר מהאח שלי, שהוא קנה פעם ראשונה רדיו אז ב-48, זה היה בשבילנו איזה פלא, פתאום לשמוע רדיו בבית, ואינם מישהו מדבר שלא רואים אותו בכלל. והוא קנה, הביא את הרדיו, שם אותו בבית, שמענו קצת, והוא מיהר ללכת לשיעורי ערב, לשיעור שהיה לו. ואז הוא חזר, אני שיחקתי עם הרדיו, העברתי גל והרדיו השתתק, ואז הוא בא בכעס לראות את הרדיו, למה לא עובד, והחיות סיפרו שאלי שיחק עם הרדיו. אני פחדתי קצת שהוא יחס עליי, הלכתי לישון כאילו, אבל לא נרדמתי, רציתי לראות איך הוא יגיב, כעס עליי מאוד שזה, אבל אחר כך הוא ניגש לרדיו והראה שזה כלום, אז ויתר לי על זה. זה מה שאני זוכר. מה קרה לך? הוא היה בגוש עציון, הוא היה חובש, הלך מציל שם מישהו והוא נפגע מאחד הכדורים שם. בעצם הוא כשהוא היה בן 14-15 הוא היה בתנועת הצופים, הלך לתנועת הצופים, ואני זוכר שיום אחד כשהוא התגייס הוא היה על המצבה של הכדור 19, אבל למעשה הוא היה בן 18. בתקופה היו רוצים להתגייס לצבא, אז היו מזייפים קצת. הוא היה תקופה לא הרבה זמן בצבא, ואז הוא נפגע בגוש עציון, כמו שאמרתי לך. זה מה שאני זוכר ממנו. שני אנשים, בהפרש של 17 יום. הבן, ואחר כך, עוד לא היינו יושבים על ה-30, עוד היינו עם הסקנים, וזהו, ואבא נהרג. אז גרנו באזור בית ישראל. באזור בית ישראל, אחרי ההפגזה של האבא, ישר יצאנו משם והלכנו למקלטים, נדדנו ב2-3 מקומות מקלטים עד שישבנו, עד שנרגע המצב, ואז חזרנו הביתה. זה היה בית פרטי שלנו. בית הכנסת של העיראקים באזור בית ישראל, הוא בנה שם את ההיכל, היכל, מקום שמניחים שם את ספרי התורה, ונדמה לי שעד היום זה קיים שם. אם אני לא טועה, לפני 3-4 שנים זה היה שם, היום אני לא יודע אם עדיין זה נשמר או לא. בוא נלך לראות. זה עבודות מוזייקה, הכל עם סומסום כזה. אז היו בונים את זה בצורה כזו. מאוד יפה היה. כמה אחים נשארתם? אנחנו נשארנו, ואחרי המלחמה, לדאבוני, הייתה לי אחות בת 17, היא טבעה בכנרת, החליקה, נפלה, היא נתפסה בין שני סלעים, היה, גם לא היה מי שיציל אותה שם, והיה לי עוד אח שהוא קיבל דום לב, אדם בריא מאוד, דום לב, חטף, בן 56. זאת אומרת, האמא שלי עברה טרגדיות מאוד קשות. אמא שלי, קשה לומר, נפטרה בשיבה טובה, בת 92. השתה מאוד אישה חרוצה, לא נתנה לנו לשבת בשבתות לבד, תמיד הזמינה אותנו. עד גיל 88 היא הייתה מארחת אותנו שבתות בחגים, אחר כך בשנתיים שלוש האחרונות הייתה לה הידרדרות והיא הייתה בבית אבות והיא נפטרה בשיבה טובה, בת 92.